מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. אז שלום יוסי. שלום. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים, המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מעל גבעה אחת רמה, מרחק מה מן הים הגדול. אנחנו כל כך שמחים להיות איתכם, שיש לנו גם שבוע טוב וגם שנה טובה וגם חג שמח, הכל בערב אחד. יהורם גאון, איך אפשר לתמצת את יהורם גאון בכמה שורות? הרי נראה כאילו הוא איתנו מאז ומתמיד, והלוואי לתמיד. אחד האמנים הגדולים והמוערכים ביותר בתרבות הישראלית, זוכה פרס ישראל על תרומתו לזמר העברי, יקיר העיר ירושלים, שדואג לשמר בעבודותיו את שורשיו ותרבות אבותיו, הלדינו. הזמר המזוהה ביותר עם שירים על עיר הקודש, שרובם נכללים באלבומו לך ירושלים. האיש שקולו ויצירותיו מלווים אותנו יום יום והפכו לחלק מפסקול חיינו, ובעיני רבים נחשב לזמר הלאומי של מדינת ישראל. אין ספק. מאחוריו מאות שירים שהפכו לנכס צאן ברזל, עשרות אלבומים, עשרות תפקידים בקולנוע, בטלוויזיה, בתיאטרון. בשנת 2017 זכה להשיא משואה בטקס של יום העצמאות בהר הרצל. ב-2012 קיבל תואר דוקטור כבוד מטעם אוניברסיטת תל אביב. נכנס לספר השיאים הישראלי כאמן שלהופעתו הגיע מספר הצופים הגבוה ביותר בהופעה אחת, כרבע מיליון. כמה אנשים צבו על הערב הזה שאתם יושבים פה, ואנחנו נוהגים בדרך כלל בפסטיבל הזה לא לקיים אירוע שני, אלא לעשות הכל אירוע אחד בלבד, מלבד החפלה העיראקית, שזה משהו אחר, כי עם עיראקים אסור להתחיל, אבל אירוע אחד. ותאמינו לי, באותו רגע שיצא לאור, שאנחנו אומנם מקיימים את האירוע, באותו רגע הכרטיסים ליורם גאון נמכרים. יורם גאון נולד ב-1939 בירושלים, בן זקונים למשפחה ספרדית. הוא החל את דרכו האמנותית בלהקת הנחל, לאחר שחרורו הצטרף ללהקת התרנגולים, לשלישיית גשר הירקון ולתיאטרון הקאמרי. בשנת 1965 החל את דרכו כזמר סולן, אחרי שהוציא את אלבום הבכורה שלו. אנחנו, כשאנחנו היינו בלהקה הצבאית, כולנו היינו שרים על יורם גאון. והסולו שלי בלהקה, בלילה הראשון בלי אימא, ישר שרתי אז כמו יורם גאון, כי כולנו שרנו כמו יורם גאון, כי זה היה הטרנד אז. ולחטוף סטירת לחי מאבא, זה היה החלק הכי הכי ישראלי שיש, וזה עדיין קיים. גבירותיי ורבותיי, יהורם גאון. הקהל יודע שהתוכנית הזאת היא 90 דקות, ואנחנו חייבים לסיים בזמן, כי אפשר לעשות 90 דקות של מחיאות כפיים, וזה עדיין יעבוד. גילוי נאות, אני חבר של יורם מזה שנים, עוד משנות ה-60 המאוחרות, הייתי איתו בכל מיני מקומות, ועדות ושאר ירקות, ואני, מה שאומרים בעברית, אני אמנם חי,
אבל אני מת עליו. ואיתנו גם אורי קריב. יורם, באיזה שיר אתה בדרך כלל מתחיל הופעה? אז זהו, שאני רציתי להגיד שאם יש לנו 90 דקות, אז בוא, אל תדבר עליי יותר, תן לי לדבר. שלום לך ארץ נהדרת, תמיד אני מתחיל, בבקשה. הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בכותב הצפוני וגם דרומה, אין מקום כמו ארץ ישראל. וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות וזיכרוני יפות, כמו בעד הדשה של מצלמה, בתרמילי אותה נסע לכל מקום, לכל מסע, קטעי פסיפס מתוך תמונה שלמה. שלום לכם, ארץ, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לידי נודד אני בדרך, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. צריכי המגדלים בירושלים, בסמטאות השוק הצבעוני, גגות הרעפים של גבעתיים, אני בתים מבעד חלון. את אבי בתל אביב, את סבתי ואת סבי, את החלה ואת נרות שבת, את ים המלח מול אדום ואשת לוט צופה לסדום, את הקיץ בואכה אליי. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לידי נודד אני בדרך, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. מימיה הצלולים של הכנרת והרקיעה התואם מעל, בהתרגשות הבית המוכרת, בתוך אורכי זורמת כמו חשמל, הרי גליל והשומרון, הפרדסים שבשרון, וילדים בגן המושבה, את הכרמל ואת הים, אחד אחד או את כולם, כולם, כולם קורצים, אומרים ברוך הבא. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לידי נודד אני בדרך, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. שלום שלום לך ארץ נהדרת, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. שלום שלום לך ארץ נהדרת, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. שלום שלום לך ארץ נהדרת, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. תודה רבה. כן. תודה רבה לכם. אני פותח תמיד, בשיר הזה אני תמיד פותח משום, תתפלו, משום שאני מאמין בכל מאודי ובכל נפשי שיש לנו ארץ נהדרת. מה אני יכול לעשות? זה מה יש. עשו על זה תוכנית טלוויזיה שלמה בנושא הזה. כן, אבל הם מתכוונים למשהו אחר. אתה יודע, יורם, אני מופיע עם הרבה זמרים, והצעירים שבהם יש להם טלפרומטר, מה שנקרא, זה צג כזה שיש לו טקסטים שרואים אותם והם לא לומדים בעל פה. והנה הדור שלך למד בעל פה. בוא ניקח את הסיפור שלך עוד לפני קום המדינה. אתה ילד. הילד הזה, יורם,
מאיפה הוא צץ, לאן הוא הולך, איפה הוא מטייל? אז רק כדי למקם היטב את את הגיל שלי, את כברת הדרך של חיי, אז עיקרון הראשון שלי מתחיל בריצה. ריצה מבית הכרם שבה גרתי ביחד עם אבי למחנה יהודה במרכז ירושלים, ריצה מטורפת שלא אשכח אותה לעולם, והיא גם הזיכרון הראשון שלי. ואז לפי הסיפור תבינו איפה אני ממוקם מבחינת הגיל, למי שלא יודע. הסיפור הוא שהייתה שם הפגנה ענקית, גדולת מימדים, של אלפי אנשים שהתפללו אל השמיים וצעקו, אנא אדוני הושיע אנא. המצב הפוליטי היה כזה, שרומל כבר היה באל אלמן, וכוחות הציר כבר היו ליד טורקיה, ועוד רגע אחד המלקחיים האלה נסגרים. ולכן הייתה התפילה. עכשיו, התפילה שאני לא אשכח אותה, עמדתי ככה מחזיק בידו של אבי, רק לא להתאמה בתוך הקהל הזה שהיה באלפיו צועק את הצעקות האלה. זה היה רגע מרטיט שאותו אני לא אשכח לעולם. לכן תבינו גם, אני פחות או יותר מדבר על גיל 4, כי אם אני מדבר על רומל, אם אני מדבר על כוחות הציר, שם פחות או יותר התחילה ילדותי ומשם הזיכרון הראשון שלי. הריצה למרכז העיר כדי לצעוק, אנא אדוני יושיע נא ואל תיתן לרומל להיכנס פנימה לעיר ירושלים. איזה רחוב אתה רואה אז בימים ההם? זה לא הרחוב הירושלמי של היום. הסיפור שלי, הרחוב שאני זוכר הוא הליכה ביחד עם אבא שלי לבקר את סבי. סבי שגר ברחוב היהודים היה מקובל בישיבת בית אל, והיינו הולכים אליו והיינו עוברים רחוב מלא בפעילות. זאת אומרת, אני זוכר הייתה חנות אחת של מישהו עם איזה קשת גדולה שעשה, עבד עם כותנה, וכל החנות שלו הייתה מלאה במין רמצים לבנים כאלה של שלג, והייתי עומד מוקסם כילד עם עיניים כאלה. במקום אחר היה מפוח, במקום אחר היו סנדלרים, במקום אחר היו כאלה שבנו קדים, אחד היה גם עושה מסרקות. אני זוכר את כל המראות האלה בדרך לסבי. ואז היינו עולים אליו ברחוב היהודים, אל הסבא היקר הזה, ואבי היה מגניב לו גרוש, והסבא, מאחר ולא היה לו שום דבר, הוא היה נותן לי את הגרוש הזה, וככה קיבלתי מסבא גרוש בביקור הזה. לא אשכח אותו. עכשיו אתם צריכים להבין, אני מדבר על מקובל בישיבת בית אל. אלו היו אנשים שחישבו את הקץ. הם היו 10 מקובלים בישיבת בית אל, שניסו לפענח את הצופן שבין האותיות, והם היו יורדים אל בריכת השילוח בימים הקפואים של ירושלים וטובלים שם בצינה הנוראה והקשה הזאת, היו מכים את עצמם בזרדים של אקליפטוס והיו מזליפים חלב של נרות דולקים על הגב כדי להיטהר, כדי להיות נכונים יותר, כדי להיות ראויים יותר, כדי להיות מסוגלים יותר למצוא את התשובות. אלה היו האנשים האלה. עכשיו סבי נקבר בהר הזיתים אל מול שער הרחמים, כשהוא מבקש להיקבר עם הרגליים אל מול שער הרחמים כדי להיות אחד הראשונים שירוצו אל שער הרחמים כשהמשיח יבוא. הוא היה רוצה להיות אחד הראשונים להחזיק בשובל סמלתו ולהיכנס איתו דרך שער החמים אל העיר ירושלים. זה היה הסבא שלי. ואבא שלך יוצא לאזמיר, האבא שלך יוצא לאזמיר כדי, מה שנקרא, להיפגש עם מישהי שעתידה להיות עמך. שנייה אחת, יש סדר, אל תדע. עכשיו, במלחמת השחרור הוא נקבר בהר הזיתים,
והייתי הולך עם אבא שלי, הייתי הולך איתו לאיזה מבנה בהר ציון, והוא היה אומר לי, אתה רואה, שם ההורים שלי שוכבים. ואני מקנה, מקנה ביונים שיכולות במעופם להגיע ולהשתתח על קברות אבותיי. יום יבוא, יום יבוא, ואתה תוכל להיות שם ולראות אותם, לראות את הקברים שלהם. עכשיו אני חייב לקפוץ, חכה רגע שיהיה. אני פה, אני לא הולך לשום מקום. אני חייב לספר, כי זה קפיצה ענקית. עכשיו אני קופץ לקזבלן. קזבלן שמו אותי בבית המלון של הקשתות. בלילה אני מופיע באדיסון, אנחנו עוד נחזור לקזבלן ברשותך, אבל בלילה אני מופיע באדיסון, ושר כולם, היו יודעים מה שטור, ובבוקר, מאחר, ואבא שלי אמר לי באותו מעמד, כשהוא הסתכל על הקברות של הוריו, אמר לי, תשים לב, יש סימן, מהקבר שלהם רואים את יד אבשלום. וזה היה הסימן. והתחלתי ללכת לאורך הקברות, לאורך חלקם מרוסקים, חלקם לא רואים אותם בכלל, עובר, הולך והולך והולך והולך, עד שהייתי רואה שאני לא רואה את יד אבשלום, והייתי חוזר. וככה כל יום, בלילה, באדיסון מופיע בקזבלן, ובבוקר שלמחרת יורד מן המלון הזה, וממשיך בשורה, עד שאני רואה את יד אבשלום, שהוא נעלם לי מעיניי, הולך וחוזר. עד, זה היה היום הרביעי, אני לא אשכח את זה. יום הרביעי, אני אומר, זה היום, אני יודע, אני חש שהיום אני אראה את סבי וסבתי, אני בטוח. ואני הולך, ויד השלום עדיין כאן, ואני הולך, ויד אבשלום עדיין כאן, והנה, שני הקברים, שם, רבי דוד ורבקה רעייתו, שום דבר לא קרה לקברים שלהם. וקראתי לכל בני המשפחה ועמדנו שם, זה לקח כמה שעות עד שהם הגיעו, וזה מיהרתי מאוד כי בלילה יש לי הצגה, ועמדנו וצעקנו, צעקנו קדיש עד קצה העולם וסופו. זה סיפור על הקברים של אבי ועל הקברים של סבי, ועל הסיפור הזה של קזבלן שזה היה ביחד, אבל אנחנו עוד נחזור. עכשיו אתם מבינים מה כוחו של מספר הסיפורים? אתם מבינים שיורם הוא בעצם יותר מספר סיפורים אפילו מזמר. וכשהוא מספר, הוא רואה את התמונות. וכשאתה רואה את התמונות האלה, בוא קח אותנו אחורה רגע, אתה תחזיר אותנו לתמונה על פי מה שאנחנו יודעים שצריכים להגיע, אתה צריך לתת כבוד לאביך שפוגש את אמך באזמיר ומביא אותה לארץ. אבי היה בוגר בית המדרש למורים העברי. קודם כל הוא יצא, הוא היה בווינה, הוא למד בווינה שנה רפואה, הבין שזה לא בשבילו, כי הוא לא יכול היה ראה, היה רואה שחותכים אנשים, אז הוא בכלל הזדעזע, והגיע ארצה. ואז הוא הולך לבית, איך קוראים, בית המדרש למורים העברי, כוננו דוד ילין, ודוד ילין אוהב את התלמיד הזה, החרוץ הזה, והוא הופך להיות תלמידו היקיר, והוא שולח אותו, לאזמיר. הוא שולח אותו לאזמיר ללמד בני נוער, ללמד אותם עברית ולהחדיר בהם ציונות. הוא נכנס לכיתה, הוא התחיל ללמד. ועכשיו אני רק מתאר, אני רק משער כי אני לא בטוח באמיתות הסיפור. אני חושב שהוא פתאום ראה איזשהן עיניים ששבו את ליבו. וסופו של הסיפור הזה, שאני לא יודע כמה עברית הוא לימד שם וכמה ציונות הוא החדיר, אבל הוא הביא איתו אישה לארץ, שזאת אמי, שרה. זהו, הוא הביא אותה אל הארץ. אני מבין שבעצם מי שבסופו של דבר מנהל את הבית שלכם זה האמא. והאמא היא הכוח. ואותה שרה בעצם נותנת לך כיוונים אחרים. הבית הוא כזה שצריך ללמוד. אז זה הדבר החשוב ביותר שצריך לעשות בבית הזה, זה ללמוד, להיות אקדמאי. זה חשוב מכל דבר אחר.
לכן לא כל כך אהבו את העניין הזה שאני שרתי ורציתי לשיר, לא רצו את זה. אבל אני זוכר מעמדים עם אמי שהייתי עם הסמיכה מעל הראש, והיא הייתה חוזרת איתי על מילים שלמחרת יהיה באנסין או בדיקטיישן, ואני זוכר את עצמי שהיא הייתה אומרת, neighbor, N-E-I-G-H-B-O-U-R, N-E-I-G-H-B-O-U-R, N-E-I, ואני מסמיכה מעל הראש, והיא נכנסת לתוך ראשי כדי להחדיר בי את המילים האלה, וזה בא מבית שרוצה לימודים, רוצה ללמוד, ולא מרשה שלא ילמדו בבית הזה. ואני באמת מייחס לה, עשו למענה, עשו קונצרט, קהל נכבד מאוד, למענה עשו קונצרט בתזמורת הסימפונית של רעננה, ואני כתבתי עליה קטע, ואני רוצה לקרוא לכם את יחסה לבעלה, את יחסה לאיש הזה שיקרא לו מורי ורבי. אין דברים כאלה היום, בכלל, לא קיימים, תקשיבו. היא הייתה חזקה בשבילו אל מול כולם. חומה בצורה, אך חלשה ורקה כעלה נידח. אוהבת ורכונה למולו. כשהלך ממנה לבית עולמו, נתייתמה כמו בניה, אפילו יותר. ונותרה אישה זקופה, יפה, יוקדת, ומאוד כועסת שהלך ועזבה לאנחות. על הגורל כעסה, על השמיים, על הרקיעים כולם שלקחוהו ממנה, כשכל השערים שבהם נעולים בעדו, בפניו של היקר לה מכל, בעיקר על שער הרחמים כעסה, אותו הזכירה כל העת בתפילותיה, עד שראתה בו כמעט רע ומודה. וברגע הנורא ביותר שבחייה יפנה לה את אורפו, ובמקום אליו הובהל חסר נשימה ודופק ובפתע צנח ראשו באמצע חייו, בעיקר באמצע חייה, היא הייתה בת 50. וכל אוהביו מגיעים בבהלה המומים ונדהמים, מצפים לנס, היא כבר ידעה וחשה שהפכה חצי של שלם, שהמורה שלה איננו כבר. והתפלשה לה אז ביגונה ובאפר, ופרעה את שערה וסרטה את פניה כמו גיבורותיה מן התנך, כמו האימהות הגדולות עליהן שמעה בפעם הראשונה ממנו. עכשיו סיפורו של אבי הוא שהוא הלך בבוקר לעבודה. בתשע בבוקר הוא יצא לעבודה. בשעה 11 הוא כתב שנה טובה לאחת מן הפקידות. הוא כתב, הגברת זאת וזאת, תהה שנת ימים טובים. עכשיו הוא היה כותב בכתב היד, מניח את זה על המכונה, ואז מדפיס, הגברת זאת וזאת, תהה שנת ימים, פה הוא צנח. והוא לא הצליח לכתוב את המילה טובים. בשעה 4 הוא כבר היה בבית העלמין. וכמובן הבנים בירושלים לא הולכים ללוות את אביהם, אז הלכנו ישר הביתה. אז הנה זה הזמן לשיר, כי אתה יודע, כשאנחנו היום מאחלים לעצמנו שנה טובה, אני ממליץ תמיד לאחל לעצמנו שתהיה לנו שנה. מקצווי אותה שכונה דרומית בית אבי חוזר אל חלומי עם ימים יפים של חסד והקיץ במרפסת בית אבי חוזר אל חלומי עם ימים יפים של חסד והקיץ במרפסת בית אבי חוזר אל חלומי שם עומדו בין הדוכנים בענן ענוג של תבלינים בין סלים על המדרכת שמהם הביא פת לחם שם עומדו בין הדוכנים בין סלים על המדרכת שמהם הביא
שם עומד בין הדוכנים. בית אבי יושב אל השולחן, בין ימים של חול וים של חד, בתפילה של בין ארבעים על הלחם על היין. בית אבי יושב אל השולחן, בתפילה של בין ארבעים על הלחם על היין. בית אבי יושב אל השולחן, הנה הוא בית אבי יושב אל השולחן, הנה הוא בית אבי עומד עדיין שם. תשמע, אתה אחד היחידים שאני יכול לשאול אותם איך היה במלחמת השחרור. לא במלחמת סיני, ולא בששת הימים, ולא ביום כיפור. איך היה במלחמת השחרור? תשמע, מלחמת השחרור, רק בדיעבד, הבנתי שהיה רעב והיה מצור, אבל כילדים אנחנו לא הרגשנו את זה. המשחקים שמשחקים היום ילדים, זה פלנטה אחרת. אנחנו שיחקנו ביהודים וערבים. זה הכל. גם היום אנחנו משחקים ביהודים וערבים. לא, אבל אנחנו בינינו לעצמנו. הקבוצה ההיא הייתה ערבים, אלה היו יהודים, והיינו אוספים אצטרובלים כרימונים, כל מיני פחים וכל מיני, והיינו מחביאים מחסני נשק היו לנו, וכל מיני דברים מהסוג הזה, רק בדברים האלה התעסקנו. זאת אומרת, אנחנו היינו, במשחקים שלנו, היינו בבואה למה שקורה בחוץ. ואתה הולך לכיתה א'. אבל הסיפור של הרעב, אני, מה שהיה קורה ככה, ברחוב שלנו, זה רחוב החלוץ, שם היינו קמים בבוקר, וזה כמו שהיינו קמים בבוקר ופתאום הכל היה לבן, הכל היה שלג. ככה בדיוק היינו קמים בבוקר וכל הרחוב היה שיירות. שיירות, תלם שמיר בועז, אנשים מסתובבים עם סטדים ועם כובעים של הפלמ"ח, והבנו, הנה, שיירה כבר הגיעה. ואז היינו ילדים מסתובבים ביניהם וכולי, וסבתי הייתה עושה ברטרים. ופעם אחת היא עשתה ברטר עם אחד האנשים של השיירות, והיא נתנה לו איזה תה דלוח, והוא נתן לה מלפפון. זה מסוג הסיפורים שרק... רק אחר כך, כשנזכרתי בהם, הבנתי שהיה רעב. הוא נתן לה מלפפון, ואני זוכר שאבי לקח את המלפפון הזה, ושם אותו בתוך קופסה כזאת מוזהבת של אתרוג. וחיכינו ליום שישי. לא היה כמובן אור, הייתה ההפעלה. וביום שישי, עם נר, הוא פתח את הקופסה הזאת, והריח של של המלפפון הזה מילא את כל החדר, אלוהים אדירים, והוא חתך את המלפפון הזה לשבעה חלקים. היינו שבעה. היינו אבא ואמא וסבתא וארבעה בנים. וכל אחד קיבל שביעית מלפפון. ותאמינו לי, היו לי מעמדים כבירים, מעמדים באמת ברחבי העולם ובארץ, עם שנדליירים ועם אור ועם שולחנות עם הרבה מזלגות בימין וכוסות ומה שאתם רוצים בזה. ארוחה כזאת נפלאה ונהדרת ומהנה ומרגשת כמו המלפפון הזה, לא הייתה לי בחיים. ואז הבנתי בדיעבד שאנחנו היינו פשוט רעבים. היינו רעבים. העניין עם השיירות היה כזה שכל פעם היו יוצאים לדרך, ואנחנו כבר הכרנו אותם, ואז הם היו חוזרים אחרי שבועיים או שלושה, ופתאום ההוא לא היה, ואיציק לא היה, וצביקה לא היה, וזה לא היה.
ימים נוראים, נוראים. והנה אתה הולך לכיתה א', והכהנת הגדולה שלך בכיתה א' היא לא אחרת מאשר הגברת סמסונוב. רמה סמסונוב. רמה סמסונוב, רמה סמסונוב האגדית, הזמרת המופלאה הזאת. רמה, רמה, וואו, זה סיפור אדיר. יש לי שני סיפורים עם רמה. אחד שבגללו לימים, כשהייתי שופט בבית ספר למוזיקה, הייתי נזהר בכל מאודי, ואני אגיד לכם. היה איזה ריקוד ברועים, כזה משהו, בכיתה א', בחג הסיתון, שנמצא פה, שהוא בן כיתתי, וזה כבוד גדול בשבילי. רגע, בוא נראה אותו. נמצא פה בן אדם. חג הסיתון היה עוד עם יהורם מגיל 8. או לא, סליחה, מגיל 3. איזה 8? גיל 3, גיל 3. איפה אתה? איפה אתה? חגי. עזוב, שלא יראו אותו, הוא נראה יותר טוב ממני. טוב, בקיצור, תקשיבו סיפור. תקשיבו סיפור, זה הסיפור הראשון של הקריירה שלי. ואז באותו ריקוד, שחגי כמובן הפליא לרקוד וכו' וכו', איך שאנחנו רוקדים, אז רמה אמרה לי, אתה צא, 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 צא. עכשיו הצא, צא הזה, חברים יקרים, כמעט 80 שנה, אני סוחב אותו איתי ואני בחיים לא אשכח את הצאצא הזה. בחיים אני לא אשכח אותו. ואז אחרי שנה, היא זאת שאמרה לי, תשמע, אני רוצה אותך כהן גדול ואתה תשיר, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים. ומאותו רגע הכל הסתדר. ואז רציתי מאוד מאוד לשיר בכל ההזדמנויות. אבל אני חייב לקפוץ עכשיו, לדלג, כי אי אפשר אחרת, זה דרך, סליחה, זה אסוציאציה. שנים אחר כך, ביחד עם יצחק נבון, הארצי הגדול, אנחנו עושים את הרומנסרו הספרדי, ויצחק נבון אומר, אני רוצה לדמות של זוהרה, אני רוצה איזה דמות כזאת גדולה, יפה, ששרה יפה, והיא בדיוק חזרה מחוץ לארץ, מלימודי אופרה. ובאתי אליה הביתה, ואמרתי לה, תשמעי, אנחנו עושים רומנסרו ספרדי, ואנחנו רוצים שאת תשירי שם, שיר מאוד מאוד מסוים ומאוד מאוד יפה, שנקרא עיר מקרו מאדרה. ואז היא אמרה, בשמחה רבה, איזה כבוד, זה נפלא ונהדר. ואיך שאני יוצא החוצה, אני מסתובב אליה ואני אומר, את זוכרת צא, צא, את זוכרת? אז היא הסתכלה עליי, היא לא ידעה מה אני מדבר, היא חשבה שאני השתגעתי, אבל אני ראיתי בזה סגירת מעגל. היא הייתה מורה נפלאה, וקרה שהיא הייתה אשתו, בהתחלה חברתו של יחיעם וייץ, ואנחנו היינו כבני נוער, היינו הולכים אחריהם, ומתחבים מתחת לספסל שבו הם היו יושבים כדי לראות אותם איך שהם מתחבקים. מתאנסים. מתחבקים. עכשיו, כשהוא נהרג, יחיעם וייץ נהרג, אני קורא לכם, דרך אגב, הספר הזה הוא ספר העונשים. כל פעם שהייתי ילד לא טוב, או הייתי שובב, או הייתי משהו, הייתי מגיע הביתה, ואבא שלי היה אומר, תשב, תכתוב חיבור. אז כאן יש כל החיבורים. שכתבתי. אתה מבין את ההבדל בין הילדות שלי לילדות שלך? אבא שלי לא היה נותן לי חיבור, הוא היה נותן לי שתי סתירות, היה צריך לחבר אותי, וחדש. עכשיו, תשמעו, זה כותב ילד בכיתה ב'. פעם הייתה לנו מורה. בהיותי בכיתה א' של בית הספר העממי בבית הכרם, התיידדתי עם אחת המורות, שלימדה בכיתתי, שמה היה רמה וייץ. אם תשאלו אותי כיצד נתיידדתי עמה ואיך בילתה את חייה בשנים שלמדה בכיתתי, זאת אספר לכם בקיצור נמרץ. אני נכנסתי לכיתה א' והיא שאלה לי שמי, עניתי לה יהורם, והיא אמרה בבת צחוק על שפתיה ששמי יפה והכניסה אותי לכיתה.
שם למדתי לקרוא ולכתוב. בהיותי בכיתה ב' פרצו המאורעות והאנגלים הציקו ליהודים במאוד. בעלה של רמה היה חבר בתנועת הפלמ"ח. באחד הימים יצאו הוא וחבריו לפוצץ קשרים, ובפעולה המסוכנת הזאת נתפוצצו הם בעצמם. כעבור יום נתמלאו כל רחבות העיר במודעות אבל, יחיעם ויץ נפל חלל. שמועה זו נפוץ החיש מהר, וגם לאוזני רמה מורתנו נודעה השמועה. ומאז, כל שיריה החמודים קלו, פניה שהיו כארגמן נהפכו לחברים וחמוצים, בכל שיעור הייתה פורצת בבכי חרישי, וכשהגענו לכיתה ג' באה אלינו מורה חדשה. את רמה לא ראינו עוד, בצר לה עזבה את הארץ והפליגה אל מעבר לים. זה כתב ילד בכיתה ב'? זה בוא נעד, צריך לבדוח לך את המוח, אני לא יודע, זה, מה זה הדבר הזה? יש לי, עכשיו ככה, כל חיבור שהייתי כותב, אז אבי היה בודק אותו, היה מתקן אותו, וכו' וכו'. יש לי חשש רב, גדול, שבצר לה עזבה את הארץ והפליגה אל מעבר לים, זה כבר תוספת של אבא שלי. בואו רגע אחד ניקח את השיר הבא, דווקא למלחמת השחרור. רבותיי, ההיסטוריה חוזרת. בבקשה. אבל זה רק עם קהל. רבותיי, ההיסטוריה חוזרת, שום דבר לא עבר, לא משכח. עוד נזכור תחת גשם עופרת, איך בסוריה צעד הפלמ"ח. בוא נזכור תחת גשם עופרת, איך בסוריה צעד הפלמ"ח. הפגישה, הפגישה שכזאת, זה רק פעם בשניים דורות. מה נשמע, איך הולך, אהלה? זה את זה לא ראינו מזמן, כי תמיד שפלמח נפגש עם חבר יחד לך. ובלב מה שהוא מתעורר, מה שמתעורר והומה מבפנים, ושיחה מתחילה על אותם עניינים. יצאנו חיוור היעלה, המרחקים הבליחו האורות, ואת היית יפה כשתי עינייך, את הדמעות היו בנו עצות. ואת הלך לכם, ונימתך נשרה כמו שרה, ואת זכרת את השעות בטבר. יצאנו בה משאול הצר לקרב, יד על שיר לחיטה אלמוני, אבני הגזים, אבני גזים. מי שמטה לאהבה ודגלה אהבה, הנושק מעבר ועדים. ישיר, ישיר, ישיר לחיטה אלמוני, אלמוני. כל גל נושא מזכרת מן הבית, מן החור, מן העצים יפי צמרת, וזהב השלכת בתחל, מן העצים יפי צמרת, וזהב השלכת בתחל. La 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 la
la la la la la la la la la la la la la sobeve lo sobeva fingiamo מסיים את הסב את על הלחם ויושב אל תפופה נרדו כן הקושי יכול כבר ללכת כן הקושי עשה את שלו כן הקושי יכול כבר ללכת כן הקושי עשה יס. בוא נקפוץ רגע אחת לימים שלפני להקת הנחל. הנה, אתה רוצה להגיע ללהקת הנחל. מה אתה עושה בדרך? מה אני עושה בדרך? בדרך ללהקת הנחל. בדרך ללהקת הנחל... קודם כל אני מעריץ, אני מעריץ גדול, אני נמצא בימקה ואני הולך כל פעם שיכניסו אותי, איתמר כהן, אורי זוהר, חיים טופול, שיכניסו אותי כדי לראות את הלהקה הזאת ושאם להשוות אותה היום למה שקורה, זה גם הבימה, זה גם הקאמרי, זה כל התיאטראות ביחד, זה היה, זאת הייתה הלהקה הזאת שלהם שלהקת הנחל של אותה תקופה של אורי זוהר וכו' והפכתי להיות מעריץ נלהב ועצום, אבל היה דבר אחד יותר מזה, היה דבר אחד שהוא התיאטרון. התיאטרון לנו היה, היום יש בעיה, היום כל יומיים יש פרמיירה. ואז כזה, אתה כבר לא יודע מתי זה פרמיירה, מתי זה לא פרמיירה, מתי זה חגיגי, מתי זה לא חגיגי. אז התיאטרון מתל אביב עלה לירושלים. וואו! היינו מדברים על זה בבית הספר, היינו מדברים על ההצגה, ואז לובשים חולצות לבנות והולכים לקולנוע אדיסון לראות את חנה מרון, לראות את אברהם בן יוסף, לראות את השחקנים האלה בהוא הלך בשדות. אני לא אשכח לעולם, לעולם אני לא אשכח את הרגע הזה שמיקה נמצאת שם ומדברת ואומרת, הוא יבוא, הוא יחזור, עוד מעט הוא יחזור, הוא כבר בדרך לכאן, ואברהם בן יוסף יושב ככה עם העיניים שלו פה, והוא יודע שהוא לא יחזור, הוא כבר יודע שהוא לא בחיים, והרגע הזה, זה היה רגע טראומטי. מה שהיה קורה לי בהצגות האלה של התיאטרון, הייתי מרגיש שאני או צונח למעמקים שאין להם שיעור, או שאני דועה על כנפי רוח מבחינת התרוממות הרוח. ולא ידעתי מה יש באנשים האלה. ותמיד ערבתי להם בחוץ. אני זוכר כילד, הייתי עומד ביציאה מהתיאטרון, אדיסון, והם היו תמיד הולכים ויורדים בירידה ומגיעים לאיזשהו מקום שיש גלידה, גלידה אלמבי. והייתי הולך אחריהם מרחוק כדי לשמור מרחק, לנסות לראות מה יש להם בפנים. זה לא יכול להיות שמה שהאנשים האלה עשו עכשיו זה שהם העיפו אותי לגבעים האלה ושהם הצניחו אותי לבעל המעמקים אז האלה. אז מה השתנה? התיאטרון השתנה או אתה השתנית? לא, אני לא השתניתי והתיאטרון לא השתנה. ברגע שזה נכון, זה עושה את התחושות האלה. ברגע שזה נכון, ברגע שזה לא כל יום משהו אחר וכל... זה היה לראות את חנה מרון, לראות את האנשים האלה, ואז קורה פתאום הסיפור, הנה אני חייב ברשותך לקפוץ, ומגיע הרגע, ואז גילה אלמגור רואה אותי בתרנגולים, וצריך תפקיד בכנרת כנרת. זאת ההצגה הראשונה שהקאמרי החדש מקים, והיא ממליצה עליי, ואני בא לאדם בשם גרשון פלוטקין שהיה במאי, והוא מדבר איתי, והוא משוחח איתי, והוא אומר, תקרא קטע, תקרא פה, תקרא שם, אני קורא, ואני מתקבל, אני מתקבל לקאמרי. אני לא יכול להסביר לכם בכלל. עכשיו, זה לא רק זאת, אלא שגם חנה רובינה הביאו אותה מהבימה. זה היה מעמד שאני לא יכולתי לעמוד בו. האנשים הנערצים האלה, הם מבחינתי, הם היו בחזקת מלאכים.
וכל התיאטרון הקאמרי שיחק בהצגה הזאת. ואני זוכר קריאה ראשונה. קריאה ראשונה אני זוכר. כולם יושבים וכל אחד קורא את התפקיד שלו. ואני עובר ככה על הטקסט בזה, ואני רואה שזה מתקרב אליי, המונולוג, ואני מרגיש, אני לא יכול לעמוד בזה. אני לא יכול, אני אתעלף. אני לא יכול לקרוא, אני לא יכול לראות, חנה מרון פה, ורובינה פה, ובזיק פה, וזלמן לוי יוש פה, אי אפשר, אני לא יכול. ואז אני מגיע לגרשם פלוטקין, ואני אומר לו, סליחה, אני פשוט לא ידעתי, אני לא תכננתי טוב את הזמן, ואני מבקש בכם, אני לא יכול עכשיו, אני לא יכול היום. הוא אומר לי, תשמע, אני מבין אותך, אתה יכול, אבל אתה מרוגש. אתה תבוא מחר ותעשה את זה מחר. בסדר? תעשה את זה מחר. ואז עשיתי את זה באמת מחר, וברוך השם, הכל היה בסדר. ואני זוכר את המעמדים האלה. ואז שעשיתי את זה, כל התיאטרון ישב כמו שאתם עכשיו יושבים כאן, ואני עושה את המונולוג, אחד המונולוגים היפים ביותר של, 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 של התיאטרון העברי, ששם הבצלניק, זאת אומרת, זה צייר שהפך להיות צלם, והוא מגיע לגליל ומבקשים ממנו איך הייתה הדרך, והוא מתאר אותה. והוא אומר, איך הדרך? למטה אחה כנרת נחה, ולמעלמה רקיע של דממה. וזה כשתיים עלוקות, יחד ממש מוצץ ממך את הנשמה. ומרחוק הרים שקטים הכחילו, ותן רחוק בוכה מאיזה גיא, כן, כל אותה תפאורת שאפילו הקיץ' עצמו בא מתבייש ודאי. וזה ממשיך, וזה מונולוג. זה פנטסטי כשאתה זוכר את הטקסט, כי בדרך כלל השחקנים לא זוכרים את הטקסט, אתה יודע, לא זוכרים את זה אחרי זה. זה אתה זוכר, גומרים הצגה, שוכחים את הטקסט, אבל אצלך זה נשאר. לא יצא ממני בחיים. בקיצור, מה שקורה הוא חזרה, ואז עושים הצגה עם סטודנטים, וברגע שאני עומד על הבמה בתור הצלם ואומר, לשתוק, זורחת החמה, כי זה כבר היה כבר 5 בבוקר, ככה הייתה ההצגה כל כך ארוכה, ואז כל הקהל צחק. ולבחורת הגיע אלתרמן עם תיק, עם צ'נטה, והוא התחיל להגיד, להוריד, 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 להוריד. וכן, כל אחד אחר כך בזמנו בא אליו, חזר ואמרנו, תחזיר לי את זה, תחזיר לי את זה, וחזיר, אבל אני מה, אני חדש, מה אני אחזיר? ואז הגיע הרגע שהוא, אני צריך להיכנס לבמה עם המונולוג הזה הנפלא, ואז הוא אומר, יורם, תשמע, הלב כואב לי, זה ממש נתח מליבי, אני מבקש ממך, תוריד את המונולוג. תקשיבו, זה לא יאומן, אין קולגיאליות כזאת אצל שחקנים, לא קיימת בכלל. ואז אלי גורליצקי אומר לאלתרמן, הגדול, אם הוא לא עושה את המונולוג הזה, אני, שזה תפקידו היה יסנוגורסקי, אני לא משתתף בהצגה. אז אל תשתתף, הוא שבר לו. רחל מרקוס, אשתו, אומרת, לא, לא, זה לא רק הוא. אם הוא לא עושה את המונולוג, גם אני לא משתתפת בהצגה. אז אל תשתתפי, גם את אל תשתתפי. וככה הולכים אנשים וממשיכים במהלך ההצגה. זה סיפור, זה אי אפשר להאמין, זה קולגיאליות בין שחקנים שלא קיימת בעולם. וברגע מסוים, כשכבר אי אפשר היה יותר, כי כבר התרוקן התיאטרון מהשחקנים, אז הוא אמר, יורם, תעשה כבר את המונולוג. אז עשיתי את המונולוג. וזה חזר אליי. אני לעולם לא אשכח את המעמדים האלה, לעולם לא אשכח את הקולגיאליות של השחקנים בתיאטרון הקאמרי. אתה מרשה לי רגע אחד בסוגריים, כי מעמדו של אלתרמן, אחר כך, אחרי כנרת, ואחרי שלמה של מאי, קצת התערער, אבל אסתר המלכה, אני השתתפתי שם בתור סופר המלך. היה לי תפקיד גדול. מה, אני התרגשתי, הקאמרי, תפקיד ראשון בחיים, ואז בסופו של דבר, ההצגה, כמו שאלתרמן יודע לעשות, הייתה איזה 7.5 שעות. ואללה, צריכים להתחיל לחתוך, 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 לחתוך. נגמר הלחתוך, אני רואה שלי לא נשאר כלום. ואלתרמן בא אליי, אומר לי, יוסף, תקשיב, סופר המלך זה אני.
אל תיתן להם להוריד לך מילה. זה כל הטקסטים שלי, זה עליי, זה אני, זה אני. אתה מכבד אותי, בבקשה, אל תיתן. מה אני, מה אני? אני ילד קטן שהגיע מלהקת השריון, בא לבקש רחמים. אני מבקש, בכל זאת, בסוף מה שנשאר לי זה, אדוני המלך, אדוני המלך, נגמר התפקיד. אני חושב שזה הרבה ישיבו לך. זה אקולוגיאלית, אתם רואים? הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל, בכותב הצפוני וגם דרומה, אין מקום כמו ארץ ישראל. וכמו גלויות של נוף יפות, תמונות וזיכרוני יפות, כמו בעד הדשה של מצלמה, ותרמילי אותה נסע לכל מקום, לכל מסע, קטעי פסיפס מתוך תמונה שלמה. שלום לך, יפה, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם ליתי נודד אני בדרך, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. שלום, שלום לך ארץ נהדרת, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. שלום, שלום לך ארץ נהדרת, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. שלום, שלום לך ארץ נהדרת, כמה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. מספרי סיפורים, יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד.